הדבר האחרון, אז רק רציתי לברר למה אצל מרן הרב קוק ורב טאו לא היה מסיבה, יום הולדת, ורב אבינר כן היה, כי אצלנו בישיבה רב אבינר מלמד אותנו להיות ילל. אני למדתי ממנו ילל יודע להסתדר לבד, אז ולכן אני לא שואל כל דבר. ולכן אני לא שאלתי אותו, כי ידעתי שיגיד לא, והראש הישיבה ידעו והכל, אז ולכן כך היה הבדל. והרב אמר בקיץ לרב אבי ורב אבישי, שהוא לא רצה משהו ליום הולדת, אבל הוא הסכים לשני דברים. א', 5 דקות בארוחת צהריים, אפשר לעשות משהו, אז עשינו 5 דקות לפי החזון איש, אז לעשות משהו, וגם הוא אמר להביא זר פרחים לאשתו להגיד תודה רבה. אז יש לנו זר פרחים לתת לאשתו, וגם להזכיר לכולם, אם רוצים לקנות את הספר, רק היום 30 שקל לקנות את זה, ותודה רבה לכולם שבאתם לחוג איתנו, כבוד גדול, בעזרת השם, ניפגש בהרבה שמחות, בשורות טובות.